אז אם היללתי ושיבחתי את הגויה והטוטית אז רק תדעו לכם שאחד הפירות שאני הכי אוהב זה הפיטנגו אבל ליבי שבור כי הפיטנגו הזה ששתול כבר שש שנים בגינה לא נתן לנו פרי אפילו פעם אחת ליבי שבור כי כמה שאני אוהב את הפיטנגו הזה חבר'ה ספרו לי כאלה שיש להם גם פיטנגו ולא נתן להם פרי אחרי כל כך הרבה שנים, בבקשה, תרימו יד, ת, ת, תגלו איזה אות של אמפתיה, כי אולי זה יעזור לדבר הזה להוציא לנו פירות טעימים. כל אלה ששבורי לב מעצי הפרי שלא מביאים להם פירות, היום אני מבין, מבין אל לבכם.